היינו רוצים לחשוב שתעסוקה זה הפתרון האולטימטיבי לעוני, אבל לצערנו זה לא המצב. בישראל של היום כ-60% מהמשפחות החיות בעוני הן משפחות עובדות, ולמרות זאת הכנסתן היא מתחת לקו העוני. לפי נתוני 2016, אם חד-הורית עם ילד אחד חיה בעוני גם אם היא עובדת במשרה מלאה בשכר מינימום. שני בני זוג עם ילד אחד חייבים לעבוד במשרה וחצי בשכר מינימום כדי להיות בדיוק על קו העוני. כדי להבין את זה צריך להביא בחשבון את המאפיינים של שוק התעסוקה, או ליתר דיוק את מה שנקרא מורדות שוק התעסוקה. המשרות במורדות שוק התעסוקה מאופיינות בשכר נמוך, בחוסר יציבות או קביעות ובחוסר יכולת לקידום. עוד היבט חשוב אחד שמקשה על עובדים אלו לצאת מעוני היא העובדה שבמרבית המשרות השכר משולם כשכר שעתי ולא חודשי, כך שעל כל שעה של היעדרות מהעבודה בגלל פגישה עם המורה של הילד או עם הרופאה השכר קטן. יתרה מזו, יציאה לעבודה כרוכה בהוצאות על נסיעות, ביגוד ועל הטיפול בילדים. למעשה, השתלבות בשוק העבודה שגם תחלץ משפחה מעוני מחייבת תמיכה רבה, פורמלית ובלתי פורמלית. וכשזו לא קיימת, יציאה מעוני באמצעות תעסוקה נעשית מאוד קשה. עוני הוא מחסור חומרי חמור. כשמדברים על סדרי עדיפויות ותכנון תקציב, אנחנו מניחים שיש תקציב מספיק, שאם נשתמש בו בתבונה, הוא יאפשר למשפחות לקבל את כל צורכיהן ולהיחלץ מעוני. אבל האמת היא שעוני משמעותו שאנשים ומשפחות חיים מתקציב שאינו מספיק, אפילו להוצאות הבסיסיות ביותר. קו העוני לנפש תקנית עמד בשנת 2016 על 2,612 ש"ח. עם זאת, ממוצע הכנסה של העניים נמוך מקו העוני בכ-30%. כלומר, משפחות רבות מתקיימות מסכום נמוך בהרבה. לא פעם נדמה לנו שאם אנשים שהכנסתם נמוכה לא היו מבזבזים כסף על צבע לשיער או על סיגריות, הם היו מצליחים לעשות שינוי משמעותי במצבם הכלכלי. אבל האמת היא שלרוב, גם אם לא היו מוציאים כסף על הדברים הללו, הם לא היו מצליחים להיחלץ מעוני במובנו הרחב יותר. לא היו מצליחים לשפר את מצב הדיור שלהם או הבריאות, ולא היו מצליחים לשפר את ההזדמנויות החינוכיות של ילדיהם. אנשים שחיים בעוני לרוב מתכננים את תקציבם לא פחות טוב מאחרים. הם פשוט מתקיימים מתקציב נמוך מדי. המחשבה שבעיית העוני היא בעיה של סדרי עדיפויות תורמת למי שלא חיים בעוני לחוש שהם חסינים מפני עוני. שלהם זה לא יקרה, כי הם מסוגלים לנהל את כספם בתבונה. אבל תפיסה כזו מסתירה את המחסור האמיתי, את העובדה שכשאין כסף, אז אין כסף. חשוב מאוד להבחין בין תלות במובן של הישענות לבין תלות במובן של תלותיות כתכונת אופי. אנשים החיים בעוני נשענים על העובדות הסוציאליות לאורך זמן, מכיוון שהם מתמודדים ללא הרף עם צרכים אקוטיים מרובים ועם חסמים רבים, ומכיוון שאין להם מערכות תמיכה אחרות. זה לא אומר שהם תלותיים או שהם נהנים להישען על העובדת הסוציאלית במשך שנים. למעשה, הניסיון והמחקר מעידים שאנשים ממשיכים בקשר עם מערכת הרווחה רק באין ברירה. על תלות אפשר לחשוב גם מכיוון אחר. למעשה תלות היא חוויה חיונית בהתפתחות תקינה, טרם הפיכתנו לעצמאים. דווקא מי שהייתה לו חוויה טובה של תלות מספקת, יהפוך לעצמאי בצורה מיטיבה. הצרה של אנשים החיים בעוני היא שחסרות בחייהם חוויות של תלות מיטיבה, וחסרות להם הזדמנויות לצמצם את התלות שלהם ברווחה. אם חושבים על זה ככה, דווקא האפשרות של פונים לחוות תלות מסוימת בתוך מסגרת של טיפול מיטיב יכולה להפוך לחוויה זמנית שמאפשרת גדילה והתפתחות. ניסיוננו בעבודה במחלקות לשירותים חברתיים מעיד כי כשמציעים לאנשים קשר קרוב והיענות לצורכיהם,
הם אינם מפתחים תלות מתמשכת, אלא דווקא תחושה של יכולת ורצון בעצמאות. המושג של בחירה חופשית הוא מושג כל כך שגור ומרכזי בעולם שלנו, עד שאין זה פלא שנדמה לנו שאנשים חיים בעוני בגלל שהם עשו בחירות שגויות. מאשימים אותם בבחירות גרועות של זוגיות, בכך שילדו מוקדם מדי, הרבה מדי, שלא יצאו לעבוד ולא רוכשו מקצוע. אבל אני מציעה לשאול, האם תמיד יש באמת בחירה חופשית? תיאוריות רווחה עכשוויות טוענות שכדי להבין מהי בחירה במצבים של עוני, יש להציבה בתוך הקשר. כלומר, לבחון מה היו האפשרויות הריאליות שעמדו בפני אנשים כשבחרו. האם הייתה להם האפשרות לבחור דרך שהייתה מביאה אותם לתוצאות טובות יותר, או שבחרו בין אפשרות לא טובה אחת לאפשרות לא טובה אחרת? חשוב לשים לב לדקויות. אין הכוונה לומר שאין לאנשים בכלל בחירה בחייהם, אלא שלאנשי מקצוע יש חובה מוסרית להכיר באפשרויות האמיתיות שעומדות בפני אנשים בשעת הבחירה. לדוגמה, אישה צריכה לבחור אם לצאת לעבוד או לקבל קצבת הבטחת הכנסה. המשרה היחידה הפתוחה בפניה היא של עובדת ניקיון במשרדים בשעות הערב. אבל בשעות האלה אין סידור מוסדי לילדים. האם הבחירה שפתוחה בפניה אם לצאת לעבוד או לא היא בחירה אמיתית? אם לא תצא לעבוד, לא תוכל לכלכל את ילדיה ולשלם את חובותיה, והיא עלולה להיחשב לעצלנית או פרזיטית. אם תצא לעבוד, היא תצטרך למצוא בכל יום מחדש סידור לילדים, ובאחד הימים היא עלולה למצוא את עצמה ללא סידור. עוני משמעו צמצום ההזדמנויות, כלומר צמצום האפשרויות האמיתיות. לבחירות שנעשות בתוך הקשר כזה, אני קוראת בחירות בלתי אפשריות, מכיוון שכל אחת מהדרכים שתבחר היא דרך רעה בתכלית. זאת שאלה שחוזרת פעמים רבות. לא, אני לא חושבת שהיא מסירה מאנשים את האחריות למצבם. יש להבחין בין האחריות לכך שנוצרה בעיה, לבין האחריות של המאבק בבעיה. לפי השיח המקצועי המקובל, כדי לעשות שינוי, אנשים חייבים להכיר בהתנהגויות ובמעשים שלהם שהביאו עליהם את בעייתם. לכן עובדות סוציאליות חושבות שעליהן לעזור לאנשים בעוני להכיר בבחירות שעשו שגרמו כביכול לעוני שלהם, או להכיר בבעייתיות של התנהגויות שנתפסות כלא קשורות לעוני, לדוגמה התמכרות או אפילו התנהגויות הוריות בעייתיות. כשהם מסרבים לעשות זאת, הם נתפסים כמי שלא לוקחים אחריות על מצבם. אבל האמת היא שלכשלים מבניים בשוק התעסוקה, במערכת ההשכלה, הבריאות או הדיור, יש חלק מהותי בעיצוב מצבי החיים הקשורים בעוני, והם משפיעים על כל מערכות החיים של פרטים ומשפחות, אפילו על התמכרות או התנהגויות הוריות. לרוב, אף אחד לא לוקח אחריות על הכשלים המבניים הללו ועל השפעתם על חיי היומיום, גם לא אנשי המקצוע. המעסיק לא לוקח אחריות על כך שהוא אינו מציע משרות טובות יותר או משתלמות יותר. מנהלת בית הספר לא מתנצלת בפני ההורים והתלמידים על כך שבבית הספר שלה אחוז הזכאים לבגרות הוא נמוך במיוחד. והאחראים על הדיור הציבורי לא לוקחים אחריות על כך שבאחת הדירות בבניין פועלת תחנת סמים. גם העובדים הסוציאליים מתקשים לדבר עם הפונים שלהם על כך שהעולם הוא לא צודק, לא הוגן ולא שוויוני. אולם דיבור כזה הוא הכרחי, כי בלעדיו החוויה של הפונים שהעולם הוא לא שוויוני ולא צודק, לא זוכה להכרה, והיא יכולה לעורר תחושות של אשמה ובושה. רק היכולת של עובדים סוציאליים להתבונן על המערכת החברתית ולהצביע יחד עם הפונים על הכשלים של המערכת, תוכל לאפשר לפונים לחוש פחות תחושות של אשמה וכישלון. באופן שאולי יישמע פרדוקסלי, אנחנו יודעים מהניסיון שהצטבר שדווקא השחרור מאשמה והנכונות להצביע על אחריותם של אחרים לבעיה, הם אלו שמייצרים את המרחב הרגשי שבו מתפתחות אצל אנשים יותר ויותר התנהגויות לטובת שינוי המצב.
נכון שלמשפחה ולהורים יש השפעה גדולה מאוד על חיי ילדיהם. אבל יש להיזהר מלהפוך את ההבנה הזו להתחת אשמה בהורים שילדיהם לא הצליחו להיחלץ מעוני. שכן היכולת להורות נקבעת בתוך הקשר ומושפעת ממנו. כך לדוגמה לידת ילד עם מוגבלות או מחלה של אחד מבני המשפחה, יכולים מאוד להשפיע על יכולת ההתמודדות של המשפחה שהצליחה עד לאותו אירוע להתמודד בצורה טובה עם העוני שלה. מערכת התמיכה שיש למשפחה גם היא בעלת השפעה מכרעת על היכולת של הורים ועל תפקוד המשפחה. מכלול הגורמים האישיים, המשפחתיים והחברתיים והאינטראקציה ביניהם הם שמעצבים את האופן שבו ילדים גדלים. חשוב לאמץ ראייה מורכבת שמזהה את כוחם והשפעתם של הגורמים המבניים מבלי לבטל את האפשרות של אנשים להתנגד לכוח הזה מצד אחד ומבלי להאשים את מי שלא מצליחים בניסיונות ההתנגדות שלהם מצד שני. נוח לנו לחשוב שהעניים הם אנשים שהביאו על עצמם את העוני שלהם בגלל הפתולוגיות האישיות או המשפחתיות שלהם. לנו זה לא היה קורה. האמת היא שהמחקר מצביע כי הגורמים שמביאים אנשים לעוני קשורים במשברים נורמטיביים כמו מחלה של מפרנס או של בן משפחה, לידת ילד, גירושין או אבטלה. כשמשברי חיים נורמטיביים כאלה מתרחשים אצל משפחות שהקיום הכלכלי והחברתי שלהן הוא מאוד פגיע, הם הופכים להיות קריטיים. מי שלא חיים בעוני אומרים לעצמם, לי זה לא היה קורה, מכיוון שהתחושה שעוני הוא שרירותי ויכול לקרות לכל אחד, היא מאיימת מאוד. משמעותה היא שאין לנו את השליטה בחיים שאנחנו רוצים לחשוב שיש לנו, ושהעולם הוא מקום לא בטוח ולא צודק. הבעיה עם המחשבה, לי זה לא היה קורה, היא הסימון וההבדל שהיא יוצרת בין אנשים שחיים בעוני לאחרים. החוויה כאילו יש הבדל מהותי בין מי שחווים עוני באופן יומיומי לבין אחרים, היא חוויה מסוכנת מבחינה חברתית, כי היא עלולה להוביל להדרה, להרחקה ולסטיגמות, והיא עלולה לעורר בקרב אנשי המקצוע תחושות של האשמה, זרות וניכור מהפונים. דווקא משום שלחשוב על עוני כל כך מאיים רגשית, ההבנה וההכלה של הרגשות הללו הן קריטיות בעבודה סוציאלית. ניסיוננו מעיד כי לאנשים החיים בעוני אין בעיה של עצמאות. עם זאת, פעמים רבות הם באמת לא מצליחים לפעול ביעילות מול רשויות המנהל. עובדים סוציאליים שמיישמים את הפרדיגמה של עבודה סוציאלית מודעת עוני, רואים בליווי של אנשים לרשויות המנהל רכיב חשוב ומועיל בעבודתם. לא תמיד נדרש ליווי פיזי. לפעמים מה שהפונה מבקש זה להתכונן יחד לפגישה שלו עם פקידי המנהל, אבל מה שחשוב זה שהליווי, פיזי או בשיחה, נעשה מתוך הכרה בכך שיש צורך אמיתי בליווי כזה, ושהצורך לא קשור לחולשתו של הפונה או לחוסר היכולת שלו, אלא לחולשתה של המערכת. למעשה, הליווי נעשה מתוך תפיסה שאנשים שחיים בעוני צריכים להתמודד עם חסמים רבים בבואם למצות את זכויותיהם ברשויות המנהל. חסמים שקשורים לרמת ההשכלה ולקושי להתנהל בשפת הבירוקרטיה, ושפעמים רבות הם נתקלים ביחס מזלזל ובסטיגמה שלילית, שמקשים עליהם מאוד. נדרש ליווי של איש מקצוע, כי לא פעם זו הדרך היחידה לקבל יחס הוגן ולהשיג פתרון לבעיות. ניסיוננו מלמד כי בעיות שפונים ניסו לטפל בהן לבדם במשך חודשים ואפילו שנים בחוסר הצלחה, נפטרו בעקבות התערבות עיקשת ונחושה של עובדים סוציאליים. בכל המקרים הללו הביאה התערבות לא רק לפתרון קונקרטי, אלא גם לחיזוק הקשר הטיפולי ולהעצמה של הפונה. התשובה לשאלה הזו תלויה בתפיסה שלנו מהו בעצם תהליך טיפולי רגשי. עבודה סוציאלית מודעת עוני היא עבודה טיפולית במובהק.
אבל יש להבחין בין גישות טיפוליות יותר שמרניות, בהן אין מקום אוטונומי למציאות החיצונית, והיא נתפסת תמיד כביטוי של המציאות הפנימית, לבין גישות דינמיות עכשוויות הנהוגות בטיפול פמיניסטי או בפסיכולוגיה התייחסותית, שנותנות מקום למציאות החיצונית לצד המציאות הפנימית, ומערערות על המבנה ההיררכי של היחסים הטיפוליים בין המטפל למטופל. העשייה הטיפולית מצויה במידה רבה בנכונות שלנו כאנשי מקצוע להקשיב ולהגיב לצרכים הרגשיים של הפונים שבאים לידי ביטוי כל העת. אחת הנקודות המכריעות היא לדעת לזהות את התכנים הרגשיים שמלווים את הדיבור על נושאים קונקרטיים שלא נחשבים לרגשיים. ואחרי שזיהינו אותם, לדעת להגיב באופן משולב גם לתוכן הקונקרטי וגם לתוכן הרגשי. מה שקובע אם זה טיפול או לא, הוא לא רק מה שהמטופל מביא, אלא גם האופן שבו אשת המקצוע מגיבה לבקשה של הפונה. אנשים שעסוקים במאבק יומיומי כדי לספק צרכים קיומיים ראשוניים, עסוקים כל הזמן גם ברצון שיאהבו אותם, שיעריכו אותם ושיראו אותם כבני אדם ראויים, ככל אדם. המצב המתמשך של הזדקקות לאחרים כדי לספק צרכים בסיסיים, אפילו מעצים את הצרכים הרגשיים הללו. למעשה הצרכים הרגשיים והחומריים לעולם כרוכים זה בזה. לא ניתן ולא כדאי לנתק ביניהם. כלומר, כל סיוע חומרי צריך להינתן גם תוך התחשבות בצרכים האנושיים, בשייכות, ביטחון והערכה. שלא כמו מסלו, שהעמיד את הצרכים החומריים והרגשיים בפירמידה בסדר היררכי, בעבודה סוציאלית מודעת עוני, אנו רואים את הצרכים השונים כערוגים זה בזה, כצרכים שמתקיימים כל העת יחד, ובאים לידי ביטוי יחד, ומבקשים לייצר עבודה טיפולית שמגיבה באופן משולב למכלול הצרכים.